בגמרא במסכת סוכה כתוב שיש שתי משיחים לעם ישראל, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. משיח זה בחינת מלך, ולכאורה מתעוררת השאלה, למה צריך שיהיה שני משיחים, שני מלכים לעם ישראל? אבל מובא בספרים הקדושים שיש שני יסודות גדולים מאוד בעבודה של כל אחד מאיתנו, ומשיח בן יוסף הוא שורש של יסוד אחד, ומשיח בן דוד הוא שורש של יסוד שני. משיח בן יוסף הוא השורש של המסירות נפש. זאת אומרת, בעולם הזה הרבה פעמים צריך מסירות נפש. אם זה אדם רוצה לקום מוקדם בבוקר להתפלל, ואין לו כוח לקום, הוא רוצה להמשיך לישון, צריך מסירות נפש בשביל לקום. אדם מתגבר על מידת הכעס, ברגע שזה מתגבר צריך מסירות נפש, לשתוק, לקבל את זה באהבה. זה לא פשוט. השורש של כל העבודה של המסירות נפש זה משיח בן יוסף. זה הבחינה של משיח בן יוסף. אבל משיח בן דוד זה בחינה אחרת. לא תמיד אנחנו זוכים לעשות את המסירות נפש. ולא רק שאנחנו לא זוכים, הרבה פעמים אנחנו נופלים לחלישות, חולשה, לא מצליחים להתגבר. ואז לכאורה, יוסף, לא, אנחנו במצב שבחינת יוסף, משיח בן יוסף, לא יכולים לעבוד אותה. אין לנו את הכוח לעבוד אותה. היינו חושבים שאולי אז נתייאש, אז אין מה לעשות. ופה בא העניין של משיח בן דוד. משיח בן דוד זה עניין של הרצון, של התפילה, הצעקה, מעומק הלב, של הקדוש ברוך הוא, שבמקום שאני לא יכול, אנחנו צועקים לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול ואתה כן יכול. אני מבקש מהקדוש ברוך הוא, כבן לפני אביו, שמבקש ממנו, תעזור לי, תיתן לי, תחזק אותי, תחיה אותי, כך אנחנו צועקים לקדוש ברוך הוא, כבן לפני אביו. וזה הבחינה של משיח בן דוד. לכן יוסף ודוד זה שתי בחינות כלליות. יוסף זה מסירות נפש לעשות מה שבכוחנו, דוד זה לצעוק לשם ולא להתייאש גם כשאנחנו לא מצליחים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת, התרומה עבור עזרה להפצת התורה, ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.